עוזי דיין, שלום לך. שלום, שלום. היית מפקד סיירת מטכ"ל, היית מפקד פיקוד מרכז, היית סגן רמטכ"ל, היית ראש מועצה לביטחון לאומי. יצא לך לראות לאחרונה את תחקירי צה"ל 7 לאוקטובר? יצא לי לראות, אני לא קראתי את כולם לפרטי פרטים, אבל לא נעים לי להגיד, זה לא כל כך חשוב. למה זה לא כך חשוב? בגלל שקודם כל עברה יותר משנה וחצי. תחקירים שעושים אותם אחרי שנה וחצי, איך היו אומרים אצלנו, כל מיני אנשים זוכרים לפרטי פרטים דברים שלא היו. בקיצור, השקדים מסתדרים במרק, זה נראה אחרת. דבר שני, יש פה שאלה כבדה מאוד של מי יתחקר את המתחקרים. ולכן זה לא תחקירים בדיוק, יש שם גם בריחה מאחרת וכו', זה מין דוחות כאלה של הצבא, שיש בהם עניין בדברים מסוימים, חלק מהדברים כבר לא רלוונטיים כעבר זמן, חלק מהדברים רלוונטיים, חלק מהדברים לא, הרמטכ"ל החדש לא צריך לקבל. זאת אומרת, הוא עשה נכון, אתה קורא את כל הדברים, מחליט מה אתה שם על המדף של ההיסטוריה, מחליט מה אתה זורק לפח, בשביל שלא יהיה בהיסטוריה, ובעיקר מורה על סוג של ועדות חקירה, מין ועדות כאלה, שיעשו על דברים ממוקדים, מין כאין חקירה מאוחרת, בשביל להסיק מסקנות לאיך תראה המלחמה בלבנון, איך נלחם בעזה אם צריך, ויהיה צריך לדעתי, מה לגבי איראן, זה צריך איזה 4-5 קבוצות כאלה, שרצו שיהיו בהם קצינים מהצבא שלא מעורבים באירוע עצמו, ואפשר קציני מילואים או שם בדימוס וכולי, זה מה שצריך לעשות, זה מה שלהבנתי הרמטכ"ל עושה, וטוב שכך. כשאתה מדבר על זה שהתחקירים הוצגו כשנה וחצי לאחר האירועים, אתה רומז לאיזשהו ניסיון טיוח, או איך זה מתפרש אצלנו? לא, חלק מזה זה בגלל שזה מלחמה, חלק מזה זה בגלל שאין אינטרס בהכרח לכל אחד לעשות תחקיר. תחקירים עושים בתוך ימים, מקסימום שבועות, בשביל להסיק מסקנות לגבי מה נעשה מחר, מה נעשה בעוד חודש, מה נעשה בגזרה האחרת, שזה לא היה בה. זה התפקיד של התחקירים. השאר זה כבר סוג של ועדות חקירה, או צוותים שחוקרים דברים מסוימים, ולכן אחרי שנה וחצי, זה נורא מעניין, אבל ערך מאוד מאוד גדול אין לזה, מלבד דברים שבאמת נוגעים לכישלונות באותו יום, מה בדיוק קרה. בלי לקרוא את מה שהיה כתוב, וכמו שאמרת, לא קראתי את כולם. הבנת מה קרה שם? כן. בנחל עוז, בבארי, בניר-עם, מה הלך שם? איפה? למה בעצם הגענו למצב כמו שהגענו? זה שילוב של שני דברים. אחד של כשל מודיעיני, שהוא שייך לאמן, אבל לא רק לצבא, הוא שייך גם למשל לשב"כ. אני אדגים את זה בצורה מאוד פשוטה. כמה אנשים בעזה ידעו ביום שישי שבלילה הולכים להיכנס לישראל? כנראה יותר לדעתי אלפים, כן, אלפים רבים. יותר מ5,000 בטוח. נכון. אפשר אפילו להגיע ל20,000 בחשבונות מסוימים. כן. עכשיו, זה שאין לנו יומינט מה שקוראים, זאת אומרת מקורות שעל דבר כזה, ונוסף לכך שלא התריעו על זה, אנחנו עד היום לא יודעים איפה החטופים בדיוק, שזה מוחזקים בהרבה מקומות בעזה, אצל הרבה עזתים מכל מיני סוגים. אז דבר ראשון הוא כשל מודיעיני מהדהד. הכשל הלא פחות חשוב הוא מבצעי. מה זה כשל מבצעי? אתה לא מסתמך בעיניים עברות על המודיעין או על האין מודיעין. יש דברים שאתה עושה, כי ככה עוברים, אני אספר סיפור קצרצר שימחיש את זה. אני הייתי אלוף פיקוד מרכז שפתחו את מנהרות הכותל. היה מוצאי יום כיפור, אני יוצא מבית כנסת, מצלצל לישראל חסון. הוא היה סגן ראש השב"כ. שב"כ, כן. לא, אז הוא היה מרכז שב"כ. זאת אומרת, פיקוד מרכז של השב"כ.
והוא עבד גם איתי, אבל הוא גם היה אחראי על ירושלים, שאני לא. והוא אומר לי, עוזי, אתה יודע שהתכנסה ועדת ירושלים, ויכול להיות שיפתחו בלילה את מנהרות הכותל? אמרתי לו, לא. אמר לי, הנה עכשיו אתה יודע. אמרתי, תודה, ניפגש בפיקוד. הוא היה צריך לעבור דרך 8200 וכו'. כן. דבר ראשון, הרמתי טלפון לראש מטה שלי, לא מוטי. אמרתי לו, שם יד לפיקוד, כי הוא היה הרבה יותר קרוב ממני, הוא גר שם, ותעביר את הפיקוד למצב מלחמה. זה כל מה שאמרתי לו, לא היה צריך יותר. ואני עוד לא יודע אם זה נכון או לא נכון, ואם יפתחו או לא יפתחו. טלפון שני עוד בדרך הביתה, ברגל, אני מרים לרמטכ"ל, אני אומר לו, אמנון ליפקין שחק, אתה יודע שיכול שפותחים עליי את מנהרות הכותל? אמר לי לא. אמרתי לו, עכשיו אתה יודע? הוא אומר, מה אתה עושה? אמרתי לו, העברתי את הפיקוד למצב מלחמה. הרמתי עוד טלפון אפילו למזכ"ץ של שר הביטחון, יעקב המדרור, שאלתי אותו אם הוא יודע, הוא אמר לי שלא. אמרתי לו, אולי הבוס שלך יודע, היה איציק מרדכי, שר הביטחון. אמר לי, אם אני לא יודע, אין סיכוי שהוא ידע. מה אני רוצה לומר? אנחנו הגענו לזה מוכנים. למה? לא בגלל שהיה לי איזה מידע מודיעיני יוצא דופן, אלא בגלל שהאיש של השב"כ שלי לא ישן, נרדם, הודיע לי שיש אפשרות כזאת, ואני העברתי את הפיקוד למצב מלחמה. אם פיקוד דרום היה מעביר את עצמו למצב מלחמה, אפילו ב-6 בבוקר, תוך 20 דקות, כל החיילים חוזרים מהבית, לא חשוב מה התפקיד שלהם, גם העוזרים של הטבחים חוזרים מהבית. כן. דבר שני, כל המחלקות המיידיות, כל הכוננויות, קופצות ל100%. למה זה לא קרה? הרי הייתה התייעצות בקריה, בהשתתפות ראש השב"כ. גם הרצי הלוי השתתף בשיחות האלה. כולם השתתפו. למה לא הורדה פקודה להעביר את כל הפיקוד למצב מלחמה? למה? אין לי תשובה טובה לזה, חוץ מזה שהם העלות היא אפסית. במשך השנים, כן, אבל מה אתה אומר? אולי זה תרגיל, היה תרגיל לפני זה, אז מה אם זה תרגיל? כל רמת הכוננות, כל צורת השמירה על המחנות, שהם צריכים להיות מוצבים, זה לא מחנה, זה מוצב. כן. ואם כל מי ששומר בלילה זה השומר בש"ג, שאפשר להרוג אותו בשנייה, זה לא נקרא. אחר כך במשך השנים היו עוד דברים, אני זוכר שהם הראו לי ככה את הקו של ההגנה, איזה ביקור כזה, אמרתי להם, יפה מאוד נגד מנהרות, נגד התקפה רגילה, זה לא עומד. אמרו לי, לא, יש מצלמות ויש זה. אמרתי, אתם מבינים כל מה שהם צריכים לקחת מסעית, להעמיס עליה 20 מחבלים ולנסוע דרך הגדר, מה יקרה? ולמה לא הקשיבו לתצפיתניות שדיווחו? תראה, בכלל לא הקשיבו יותר רחב מאשר לתצפיתניות, שזה חלק מהשאלה של מה זה נקרא לעבור למצב מלחמה, מה זה שאתה בכוננות כל הזמן. אבל חלק מהבעיה היא שלא הקשיבו לאנשים כמונו שאמרו ב-2011. עמוד ענן. אני זוכר באיזה ויכוח עם זה, גיור איילנד, אמרתי לו, החמאס הוא לא חלק מהפתרון. היה אז מתפיסה שאומרת, הוא אמנם אויב, אבל אנחנו יכולים לתת לו סוג של אחריות, ואז הוא יהיה עסוק אמרתי, החמאס הוא לא חלק מהפתרון, הוא הבעיה, וצריך לחסל אותה. אתה תמכת בחיסולו של אסמאעיל הנייה, וזה לא קרה בסופו של דבר. אני תמכתי בחיסול החמאס, זו הבעיה, זו הסוגיה היותר נכבדה, בגלל שאמרו לי, אחד, זה בכלל רעיון. אמרתי, באמת, גם נאציזם זה רעיון. לא חיסלו אותו? אם אתה מחסל את הפעילים, את המנגנונים מפרק, את ההנהגה, ובועט אותם מרצועת עזה, אז חיסלת אותם. זה עדיין יהיו כאלה שירצו לרצוח יהודים, ויהיו אסלאמיסטים וכו'. אז אמרו, זה רעיון. אחר כך אמרו, ומי יבוא במקומם? בדיוק, זאת בדיוק השאלה. אתה לא יודע, כשאתה מחסל, אמרתי, אני לא יודע, אבל אני לא זוכר שמלחמת העולם השנייה עסקו כל הזמן בשאלה מי יבוא במקום היטלר, או מי יבוא במקום היפני וזה, מי זה יבוא? מי שיבוא יזכור מה עשינו, קודם כל. ודבר שלישי, והיא הנקודה העיקרית, תשים לב, הם אמרו לי, מה אתה הולך עכשיו לקהל הישראלי ואומר לו
שיהיו לנו איזה 2,000 לוויות, בגלל שאתה חושב שהחמאס הוא צריך לחסל אותו? וזאת הייתה אמירה מאוד כבדה, יש להגיד, זה נימוק מאוד חזק. גם הדרג הצבאי הבעיל את הדרג המדיני, כל מבצע צבאי שהיו מציגים, היו גם אומרים כמה עבדות יהיו. ודרך אגב, הגזימו, אפשר לראות מהיום. אבל, נכון? כן. עבדות... דיברו גם על תסריטי העלטה, כשאנחנו ניכנס ללוחמה עם חיזבאללה, על זה דיברו המון. נכון, אבל בתסריטים האלה צריכים בעיקר לראות איך מחסלים את האויב, גם כארגון, גם את המחבלים, ולכן זה חלק ממין blackout כולל, בעיקר של המערכת הצבאית. למה אני אומר? ולמה אני אומר שהעניין המבצעי יותר חמור מהעניין המודיעיני, שניהם חמורים? בגלל שבתור קצין, אתה מפקד בצבא, אתה מקשיב מה הקמן אומר, אבל אתה לא אומר, זה דברי אלוהים חיים, אוהבים להגיד אצלנו ידיעת זהב וכולי, שטויות. אתה לוקח את זה בחשבון, אבל עושה גם את השיקולים שלך. למשל, כשנכנסנו לבית הילדים במסגבם, הייתי מפקד היחידה, הגששים אמרו לי שיש 3 מחבלים. אמן 8200 אמרו לי יש 3 מחבלים. כמה היו? 6. ונערכתי, וגם נפצעת במבצע הזה. כן, לפי 6. זה קריטי. למה זה קריטי? בגלל שיש לך צלפים. אז אם יש לך 3 על הכוונת, כאילו גמרת את העניין, כי אתה הורג את כל 3. כן. אני היו לי 3 על הכוונת, אבל אני מראש הנחתי שיש יותר. לא שידעתי, אלא פשוט אסור לי בדברים כאלה לקחת סיכון, ואותו דבר שאתה מכריז על כוננות, אותו דבר שאתה משאיר בשבת, אותו דבר שאתה מרחם על הטנקיסטים שלא ישנו בטנקים. טנקיסט ישן בטנק. מה זה כוננות עם שחר? מה זה הדבר הזה? מה זה המושג הזה, כוננות עם שחר? כוננות עם שחר הוא סוג של לשמור על רמה מסוימת של כוננות, כיוון שפעם הרבה מאוד התקפות היו באמת עם שחר, וראינו גם פה. למה התקפות הן עם שחר? כי אתה מנצל את הלילה, בשביל ללכת לכל מיני מקומות, האויב מנצל את הלילה וכו'. ואז היו אומרים, כוננות עם שחר, כולם, חגור, נשק, כובע פלדה, בעמדה שלך. לא בממד ולא בחדר האוכל, ולא זה ולא בכלל, מה שהם עשו זה בכלל מין פטנט שרק חלק קמים. אנחנו שהיינו חוזרים מניווטים, ב4 בבוקר, ב5 בבוקר, היינו עומדים במקום, וזה לא חשוב, זה נכון לדעתי צריך להיות גם במחנות עורפיים, ודאי וודאי במוצב, לא ייתכן שיש לך מחנה, למשל שלא לכל החיילים יש נשק, והוא 800 מטר מג'בליה. והם היו עם תחתונים, אני זוכר את הוידאו הזוועתי הזה. זה נכנס באיזשהו שלב שהתרגלו שזה רקטות, שהטרור הוא רקטי. ואז הם היו הולכים נגיד לממד, וחוזרים למיטה, כן. כשיש הרגעה, או חוזרים לחדר, או חוזרים לחדר אוכל. לא היו מוכנים לפלישה. ולכן אין דבר כזה שאתה בכוננות, כולל עם שחר, או לא בשחר וזה, אתה צריך תמיד להיות עם חגור, נשק וכו'. דרך אגב, אני עשיתי מהלך שהתחיל עם אלופי הפיקודים קיבלו את זה, אתה יודע, איזו מדינה בעולם יש לה הכי הרבה כלי נשק ארוכים, רובים, לאזרחים בבית? אולי ישראל? פר קפיטה. לא יודע, אולי לא ישראל. ישראל, לא. לא ארצות הברית, שוויצריה. למה? כי בשוויצריה חייל מילואים, הנשק, החגור, האפוד שלו והתחמושת אצלו בבית, זה פקודה, זה חוק מדינה, אז שם יש קנטונים, זה שם משאלים, והוא מחזיק את זה. טוב, גם ישראל די חמושה, כולנו מסתובבים עם משהו פה. ישראל חמושה הרבה יותר מה שהיה לפני כן, בהחלט מהלך נכון. של איתמר בן גביר. שר לביטחון פנים, נכון. לשעבר. אני עוד לא התרגלתי. שר לביטחון לאומי. שר לביטחון לאומי. כן, אבל עדיין הוא עדיין לשעבר, אולי לעתיד. נכון. בקיצור, מהלך מאוד נכון, אבל צריך שכל החיילים, הלוחמים, הנשק שלהם יהיה
אצלם בבית. אני עסקתי בזה, כולל בשבועות האחרונים, גם עם אלופי פיקוד שישרו את זה, וגם אחר כך עם כל מיני, אתה יודע, עושים להם, תבוא לנשק פעם בחודש שיבדוק את הנשק. נכון. לא צריך. הוצג מסמך המכונה חומת יריחו. המסמך הזה איכשהו לא הגיע לדרג המדיני. זה רלוונטי? כי הרי כן. אותו מסמך בעצם מפרט בפרטי פרטים, עם הסתייגויות פה ושם, כן מה שקרה. כן ולא. לא במובן, כן כדי שידעו שיש מין... שיש תוכנית כזאת. תוכנית כזאת, רגע. לא במובן שלא היה צריך את זה. לא ראינו בסרטים איך הם בכל מיני, בטלוויזיה, הראו איך הם מתאמנים כן. על לתקוף... את היישובים, כן. יישובים של היהודים. גם שם, גם ביהודה ושומרון דרך אגב, וגם בצפון. לכן זה לא שאתה צריך את ההוכחה של המסמך, כי אחרי שיש מסמך, אז יגידו כן, אבל זה ישן, ויהיו כמאנים שיגידו כן, זה נכון, אבל הם מורתעים, יש להם תוכנית כזאת, אבל הם לא מתכוונים לעשות אותה, או כן, אבל זה לצורכי תרגיל. בקיצור, יש תמיד מלא הסברים למה לא לעשות, אתה צריך מבחינת צבא לא לעשות פאניקה, לא לעשות היסטריה, אבל להיות מוכן למצב, לא לזלזל באויב, ולהיות מוכן למצב שאתה מותקף, ובעיקר על קו גבול. למה לא יזמנו לפני זה? ראינו, גם אתה ראית וגם אני. בגלל מחירון הדמים. בגלל שכשאנשים כמוני אמרו, שימו לב, צריך לחסל את החמאס, אמרו לי, יש לנו 7 הרוגים בשנה, 10 הרוגים בשנה, עכשיו אתה הולך בגלל שכך אתה חושב, שיהיו לנו 2,000 לוויות עכשיו. הדבר הזה דרך אגב השתנה, זה מעניין איך הוא השתנה, בשני כיוונים. אחד, לצבא הגיעה אליטה משרתת חדשה, הציונים דתיים לאומיים, אלה עם הכיפות, ועם הציציות, ועם הספרי תורה, ועם השופרות, כן. וכולי. והם לא כל האליטה המשרתת, אבל הם נהיו חלק משמעותי באליטה המשרתת, ובמפקדים, והם באו עם הרוח הזה, אבל הם גם הביאו את הציבור שלהם. זה דבר אחד. הדבר השני, ולא פחות משמעותי, זה 7 באוקטובר. אתה אומר, רגע, הם רצחו לי כל כך הרבה, טבחו זה, גזלו, עינו, אנסו וכולי, לקחו כל כך הרבה חטופים, אז ממה אני מפחד? מזה שיהיה לי הרוגים? לא, להפך, אני צריך עכשיו לעשות את זה, כדי שהילדים שלי לא יסבלו. אתה רומז צריך להמשיך להכות בחמאס? או שכרגע לעצור, לשחרר את החטופים ואז לחשוב? כי אנחנו שומעים שמנסים להגיע או להניע איזשהו חלק ב'. זה נכון שאנחנו צריכים לעשות את זה, וגם לשחרר את החטופים. עושים את זה ביחד. אבל עושים את זה כמו שבמידה מסוימת כמו שעושים את זה היום. במצב היום שיש לנו כבר גיבוי אמריקאי, אז לחמאס אין עתיד. למה אין להם עתיד? בגלל שמבחינה צבאית הם מאוד מאוד מחוסלים, לא לגמרי, אבל מאוד. כן. דבר שני, הם לא יוכלו היום לחדש את כל הרקטות וזה, אלא אם כן הם ישלטו ברצועת עזה, ואין להם עתיד בגלל שאין להם מה שהם קראו ערבויות בינלאומיות. מי ייתן להם היום ערבויות בינלאומיות? טראמפ? צרפת? תיתן, ניקרגואה, אינדונזיה, אין להם את זה, ולכן אנחנו, השיקול היחידי שלנו עניין החטופים. מה שצריך לעשות, זה לעשות סוג של אולטימטום, להגיד, אנחנו כן, מוכנים הכל תמורת הכל. אתם רוצים שנצא מעזה, אתם רוצים זה, קודם כל, תראו לנו ותנו לנו את כל החטופים, כולל מי שרצחתם, והגופות של החללים 59 מספר, כן. אחרי שזה, אז זה כמו שהיו אומרים פעם שטחים תמורת שלום. כן. כולם הבינו שנותנים שטחים ואחרי זה יש שלום. לא, בעברית שטחים תמורת שלום זה קודם כל יש לך שלום ואז כן. אתה יכול כן, לוותר על חלק מהשטחים. בחמאס, מה האינטרס שלו? לא שאנחנו נתנהל מולו, כאילו לפי מה שהוא רוצה, אבל ברגע שהוא נותן לך את החטופים, לא נשאר לו כלום. נכון.
אבל במילא לא נשאר לו כלום בעתיד. אני אגיד לך מה הם יכולים לנסות להציל, שני דברים. זה בהיגיון שלי, לא ברור שהם יסכימו לזה. אחד, זה הגליה של כל המחבלים שנשארו. לא של כל העזתים, אלא הגליה של כל המחבלים שנשארו, ולא להרוג את כולם. זה דבר אחד שהם יכולים להציל. דבר שני שהם יכולים להציל, זה להישאר דרך העזתים שתומכים בהם ברצועת עזה, לא כשלטון. כמו שהחיזבאללה היה הרבה שנים בלבנון, נכון? כן. היה חיזבאללה הרבה שנים שהוא לא היה בצד הפוליטי. אחר כך הוא גם נכנס לפוליטיקה ושלט גם בלבנון, אבל לפני זה הוא שלט בזה מבחינה... אז הוא בנה את עצמו לאט לאט, גם חמאס עכשיו. נכון. אם אנחנו נקבל, כמו שאתה אומר, לא יודע, שאנחנו נשאיר אותו בצורה כזאת או אחרת בעזה, לאט לאט הוא יהיה משהו שהוא עממי, בתמיכתו, ואז הוא יבנה את הכוח חזרה. לא, מקסים, לא אמרתי את זה. אמרתי שזה מה שהוא יכול מבחינתו לנסות להשיג. אנחנו צריכים לכבוש את רצועת עזה, גם אם צריך לחכות לזה עם החטופים, ולכבוש אותם גם צבאית, כלומר לשלוט בכל השטח, וגם אזרחית. להיות אלה שהם נותנים את המזון, מים, חשמל, דלק, גז, תרופות. איך, אם אתה רוצה את זה במשפט אחד, שקהל מרוסיה יבין אותנו טוב. בוא ננסה. גרמניה 1945. ככה צריכה להיראות רצועת עזה. כלומר, אתה שולט בכל עם הצבא, אתה עושה סוג של ממשל צבאי, ואחר כך נראה. וכל מי שאומר לי, מה יהיה ביום שאחרי? בואו נדבר קודם כל מה יהיה ביום שלפני היום שאחרי. כן. כלומר היום. למה אני אומר שליטה מלאה בעזה? כי יכולים להיות כל מיני דברים בהמשך. יש את החלומות של טראמפ, יש אחרים וכו'. אנחנו צריכים שהמפתחות יהיו בידי צה"ל. ואם אחר כך יעשו סוג של ממשל אחר, וכולי, אולי התיישבות, אולי משהו עם אמריקאים וכולי, מי שמעביר את המפתחות לכל מי שהוא לא מדינת ישראל, צריך להיות צה"ל, ולא אונר"א, ולא המשפחות בעזה, שהם רובם ככולם חמאסניקיות, וכולי. זה מה שצריך להיות. לשלוט בעזה זה כמו שאמרת, לספק להם את כל המצרכים. אנחנו רוצים לספק להם את כל זה? אנחנו יכולים? אנחנו מסוגלים בכלל? ודאי, איך אנחנו עושים זה ביהודה ושומרון? אנחנו, יש לנו או מינהל אזרחי, או ממשל צבאי, ואם צריך בונים את זה, אנחנו כבר היינו בעזה, כבר שלטנו בעזה. נכון. עד 2005 בעצם, לא? ולכן גם את הגבול המצרי אנחנו צריכים לשלוט, גם לשנות דברים מבחינת הקו, בכלל מדינת ישראל נמצאת במצב, שלפחות ב4 גזרות צריך לשנות את הגבול. הגבול בלבנון לא יהיה משהו היה עד עכשיו. אגב, כשאנחנו כבר מגיעים ללבנון, טוב, חוסלה הצמרת של חיזבאללה, חשם ספי א-דין, נסראללה עצמו, יש את שייח נעים קאסם. מתחילים להיות מחליפים, כן. אבל אומרים אצלנו, אתה יודע מי זה המחליפים? זה אלה שלא היו מספיק חשובים לקבל ביפר. ועכשיו? עכשיו אנחנו לא נמצאים במצב שאנחנו הולכים לכבוש את כל לבנון. יש איזה ויכוח, ויכוח לגיטימי. המינימום שאנחנו צריכים זה שהצבא יהיה פרוס בין היישובים לבין החיזבאללה, זאת אומרת לשנות את קו הגבול, היום יש 5 מוצבים מעבר לקו הגבול. בפנים, בתוך לבנון, כן. אני חושב שיצטרכו קצת יותר, אבל אסור שתהיה גבעה ששולטת על היישוב שלך. גם אם אין שם אף אחד, כן. מהר מאוד התושבים, היום הם נבלים מזה, מי שרוצה לחזור מזה, שיש שם דגלים צהובים. בטח שיש, אנחנו צריכים לשבת ולשנות את קו הגבול. דבר שני, מצפון לקו הגבול הזה, כן. החדש, אנחנו צריכים ליצור רצועה. רצועת ביטחון ממנה יצאנו בעצם עם אהוד ברק, לא? אני אקרא למשהו אחר בזה רצועה אחרת, אני אקרא לתחום מוות. למה תחום מוות? זה מה שהאמריקאים קוראים לרצועה שהם עשו בין צפון קוריאה לדרום קוריאה, death zone, תחום מוות. מי שנכנס נהרג. מי ששם דמו בראשו, אין שם לא רואה ולא יוניפיל
ולא תושבים של כפרים שיעים, אין שם אף אחד בקיצור. זה צריך להיות כדי בערך 10 קילומטר, חלק אומרים ליטני, צריך לראות בדיוק במפה, הרעיון אבל שלא יוכלו לראות עליך טילי נונטט, בכינון ישיר הכוונה. למשל, מטווח שאתה רואה. מעבר לזה, צריך לטפל בלבנון, לבודד אותה, להמשיך לתקוף את מה שיש שם, לעודד את המשטר שהוא לא בדיוק חבר שלנו, כן. אבל הוא לפחות לא בעד החיזבאללה, וזאת צריכה להיות הגבול, הרצועה והמדיניות ביטחונית בלבנון. צריך לזכור שהטרור נהיה סוג אחר של טרור באיזשהו שלב. הוא טרור מנגד נקרא לזה, stand off. הוא טרור למשל של רקטות, של טילים, של כטב"מים, של רחפנים וכולי, שלא רק הקו גבול חשוב, אלא הוא יכול להפעיל אותו מהעומק, ולכן אנחנו צריכים להיות מעכשיו במדיניות, איך נקרא לה, התקפת נגד מקדימה, מה שישראל כמעט אף פעם לא עשתה, ובפרט לא עשינו את זה בעזה. אפילו כשנכנסנו לא הלכנו עד הסוף, זה מקום שאם יש גוף שמתחזק מדי ואתה לא מצליח והוא אכן מתחזק, צריך לתקוף אותו, בלי שהוא יתקוף קודם. יש לנו את חוסים, שהם נמצאים 2,000 קילומטר מאיתנו, וכבר הדגימו לנו לא פעם אחת, שהם מסוגלים להגיע כמעט בכל נקודה, בכל זמן שירצו. כמעט. אוקיי, יש לנו את המערך האווירי שלנו, יש הכל. היכולת שלהם היא לא כזאת מרשימה, אבל נכון, מה לנו ולהם וכולי. פה צריך לטפל לא בחותים רק, אלא מי שמושך בחותים, איראן. מי שמפעיל. ואז אנחנו מגיעים לשאלה העיקרית שלנו. מגיעים לאיראן, שזאת... אנחנו יכולים? כן. לפני שבוע דיברנו עם אהוד אולמרט, ראש ממשלה לשעבר, שאמר שאנחנו לא מסוגלים לבד לתקוף את איראן, אנחנו חייבים את האמריקאים. מה אתה חושב? אנחנו יכולים לבד? אנחנו יכולים, אנחנו מסוגלים, כל עזרה אמריקאית היא מאוד מאוד טובה, אבל אסור לנו לחשוב שהאמריקאים ילחמו במקומנו. איך אומרים, כמו שחז"ל אמרו, אם אין אני לי, צהלי לי. ואסור לנו לחכות יותר מדי, בגלל שאיראן בינתיים מתקדמת מצד אחד, וכל המזרח התיכון מסתכל עלינו. הוא מסתכל בשאלה מי יספק את הסחורה. מה הסחורה? מניעת איראן מפצצה שיעית גרעינית, ככה הם קוראים לזה, שיעית גרעינית. זה סופר חשוב, גם כי זה איום בלתי נסבל, וגם כי אם לאיראן תהיה יכולת גרעינית, כל המדינות במזרח התיכון החזקות, מצרים, ערב הסעודית, אחרות, תלכנה לנשק שנקרא אקווילייזר, נשק משווה, כלומר הם יפתחו יכולת גרעינית, ויגידו לנו, אין לנו זמן לחכות, אנחנו באיום, ואנחנו משתדלים להגן על עצמנו. אז ייווצר מזרח תיכון מטורלל לגמרי. זה כבר לא המועדון של 8.5 מדינות והרתעה הדדית וכו'. זה עולם משוגע, והאמריקאים, בפרט טראמפ, צריכים להבין שאסור להגיע למצב הזה. איך לא מגיעים למצב הזה? על ידי איום ישיר ותקיפה של איראן. מה המטרה? למנוע פצצה שיעית גרעינית. איך עושים את זה? לדעתי בעיקר על ידי ערעור השלטון. זאת אומרת, כבר יש ניסיון ממלחמה ארוכה, 8 שנים שהייתה בין איראן לעיראק, שבהם האיראנים איבדו 800,000 אנשים איראנים, ובסופו של דבר נסוגו, המלחמה הפסקה בלי שהם קיבלו גלון נפט ודונם אדמה. למה? כי השלטון התערער. איך עושים את זה? גם על ידי תקיפת מטרות של השלטון, גם על ידי תקיפת כמובן, במקביל של כל זה, את היכולת הגרעינית, זאת אומרת, את המקומות שבהם הם מייצרים את הצנטריפוגות וכו' וכו', וגם מבחינה כלכלית, איראן מייצאת 60% מהייצוא האיראני זה נפט גולמי, שיוצא דרך 4 מסופים. זה מדינה שאפשר למחוק את הכלכלה שלה. כבר היום, אתה יודע כמה שווה ריאל? פעם האחרונה שבדקתי,
0, 0, 0, 0, לא שווה. 4, 8 שקל. לא שווה. בקיצור, ויש אופוזיציה פנימית שתפעל בדברים האלה. בקיצור, איראן פגיעה, רוסיה כבר לא עוזרת וזה, רוסיה תנוטרל עם כל המהלך של טראמפ ואוקראינה וכו'. ולכן זה דבר שצריך לעשות ולא לחכות יותר מדי. לא קודם עזה, ואחרי זה לבנון, ואחרי זה סוריה, ואחרי זה איראן. אנחנו צריכים לעשות את זה גם. במילה אחת, איראן עכשיו? איראן מוקדם ככל האפשר. במילה אחת, לא דירוג, אלא תקיפה בכל החזיתות, כן. עוזי דיין, אני מודה לך שהקדשת לנו זמן. נעשה ונצליח וננצח. כמובן, אין ספק. תודה.